היום לא צריך להיות מיליונר כדי להפליג בסירה בלב ים. אתה יכול להיות בעלים של סירה רק בדמי חבר במועדון. נורא פשוט, נורא קל. ברוכים הבאים. יצאנו לבדוק שלושה דגמים שונים של סירות מנוע חלומיות להשכרה, ממש כמו בסרטים. זאתי סמארט 55, זאת הסירה הקטנה שלנו, סירה שמיועדת לשישה אנשים. יש לה מנוע של 115 כוח סוס, אנחנו יוצאים איתה להפלגות דייג, להפלגות ספורט ימי, טיולים חופיים, בילויים משפחתיים. זהו, סירה מדהימה, חדשה, רק הורדנו למים לפני חודש, ומוזמנים לנו. כיף. למה? כי אנחנו בים, יש הרבה גלים, אנחנו קופצים לפעמים, ומים מופיעים אלינו. כיף עם כל האוויר של הים. איזה כיף, אנחנו על סירת מנוע מול חופי הרצליה, ממש כמו מיליונר, אנחנו דגים דגים, נקווה שנצליח, אבל החוויה מדהימה, פשוט חוויה מדהימה, ממש כמו שרואים בסרטים. אחלה סירה, נראה מה קורה בסירה הבאה. עברנו לסירה השנייה, נראית קצת יותר גדולה, מעניין מה היא מביאה. אנחנו נמצאים על סירה מסוג קרניק סל 702, היא סירת הדגל הכי גדולה שאפשר לקבל בסירות לבעלי רישיון עוצמה א'. יש לנו פה חדר, יש לנו פה תא שירותים, יש לנו פה גז, יש לנו פה קיור. אפשר לבשל, אפשר להעביר יום שלם בכיף בים עם הסירה הזאת. אפשר להפליג לאשקלון, לאקו, לקיסריה, לאן שרוצים. אנחנו נעשה קצת ספורט ימי, נעשה אבוב, נעשה וייקבורד, נוריד סאפ למים. כיף חיים. כמו בסרטים. כמו מיליונרים. איך היה זוהר? כיף, רצח. למה? כי מגניב. יואו, כל הזמן התרסקתי. גם אני מסכימה, אה? אבל? אבל יש פה גלים, אז זה יותר קשה. איך היה? כיף. למה? כי נתנו מהיר רצח, ובסוף נתנו איצי, אני שמנו ככה ידיים, ואז ביום עשיתי מהיר. איך היה, נועה? כאילו אתה קופץ מהגלשן. היה ממש כיף. אנחנו נמצאים עכשיו על יכטה מסוג קרנקי Z35, היכטה הכי value for money שאפשר להשיג היום בשוק הישראלי. שתי חדרים, סלון, מקלחת, שירותים, מטבח. כמה היא עולה? סביבות 1,200,000, תלוי בתוספות, תלוי איפה רוצים אותה. מאוד מאוד, יש המון משתנים כשקונים יכטה. זה ממש יכטה של מיליונרים. חבר'ה, אנחנו על המפה. זה מהיר רצח, אנחנו ביכטה ענקית גדולה, יש שם מלא מיטות, אפשר להגיע עם היכטה הזאת מאיטליה לישראל, יכטה ענקית, זה ממש כיף בה. איך התחושה להפליג ביכטה? זה ממש כיף, אנחנו ממש מהירים, וזה מרגיש כאילו אתה מעופף, בעיקר כשאתה פה מסתכל המים. החיים הטובים, קיץ עם המשפחה, על יכטה, לא צריך להיות מיליונר, לא צריך להיות סוחר סמים, לא צריך ללמוד הייטק, פשוט מזכירים יכטה ועושים חיים. איך אני בוחר איזה סירה לזכור? קודם כל לפי הרישיון שלך, אחר כך לפי כמות האנשים שאתה רוצה להפליג איתם ולפי המטרות שלך. וואו, זה פשוט חוויה מדהימה, פשוט כיף חיים. היית רוצה לקנות כזאת יכטה? כן, הייתי רוצה לקנות, אני לא יודע אם אני יכול, אבל עכשיו אני יודע שאפשר להזכיר.